מזל, מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן עוד יצירה של... אני רוצה לעצור אותך. מה עכשיו? מזל, מה אנחנו רואות כאן? מה אנחנו רואות כאן? אנחנו רואות כאן משרביות. אנחנו נמצאות מתחת למלון הנגב בבאר שבע. המלון הראשון שנוסד כאן בעיר, ועכשיו שופץ לא מזמן, יפהפה. ועל העמודים האלה, ועל העמודים כאן ממול, שאנחנו תכף נראה אותם, יהיה תערוכת שירים מתחלפת של משוררים מהנגב בכל השפות. כן, בכל השפות, אנחנו בשיתוף פעולה חובק מגזרים, אנשים, נשים, ואנחנו תלינו כאן משרביות לכל אורך העמודים. אם אנחנו נזוז רגע ימינה, אנחנו נראה כוורת דבורים. את הדבורה הגדולה הזו צייר אלון גיאט, פגשנו אותו מקודם במוזיאון, האיש הנחמד שהסביר לנו על המסגד, הוא האמן של הדבורה הגדולה, ואת כל הדבורות, הדבורות הקטנות והדבורים יצרו ילדים בפעילות משותפת שעשינו איתם. הזמנו לכאן אנשים ונשים, ושמנו מוזיקה ופירות טעימים, ויצרנו קיר בעצם משותף. עכשיו גם הקיר הזה, כאילו למה דבורים? הצורה שלו הזכירה לנו כוורת, וככה בשיתוף דעת כזאת החלטנו שאנחנו עושים את זה. כוורת דבורים. נהדר. משהו כזה כיפי.